סליחה? למה אני צריכה לחפש את המארחת? לא, את לא צריכה לחפש את המארחת. את צריכה לעמוד בכניסה כמו כל אדם אחר ולהמתין עד שהמארחת תחזור ממה שמשלמים לה לעשות. לעבוד. אני מבינה שהקונספט של עבודה קשה לך. תנחומיי, ליבי יוצא אלייך. לפי מצב הפומרניין שלך, זה לא מנהג שאת נוהגת לבצע לעתים תחופות. תקין. אבל, נילה אחרות לעבוד. לא כולם ברחו באבא ואימא עם פלוס. לו היית ממתינה בכניסה כמו שאר בני האדם, כל המסע הזה של 80 יום מסביב למטבח שלך היה נחסך. אין סיבה שתעצרי את כל המסעדה, תעמדי באמצע הספייס, תגידי, עצרו הכל, איפה המארחת? בואי ננחש מה היא עושה. נשחק משחק הרמז ביחד. איפה סגן אלוף חרדלי יכול להיות בתוך המסעדה? רמז, זאת אני סגן אלוף חרדלי, כן? תעקבי. יש חדר אחד, 13 שולחנות, תחפשי אותה. היא מושיבה אנשים, כלומר, היא, אני, מושיבה אנשים. אני לא יושבת בחוץ, שותה ממוזה וממתינה. לא, רץ לי, מזיעה לי, ואת באה לך בפן עם הקפקפה, תקילות בקלאב, נכנסת, דופקת בדרך את המלצר, עוד שנייה נופל המסכן, אבל לא נורא, מה אכפת לך בסך הכל, עוד רמץ לרגלייך. אני צריכה להמתין? כן, בכניסה מחוץ למסעדה, בחום. שאני לא אראה אותך בכלל, שאני לא אריח אותך ואת הבושם הכבד שלך. סורי מדרכי, תמשיכי לחפש את המארחת, אולי בקפה גרג את תמצאי אותה, כן? כי פה לא, אין מארחת, זה דני דין, כל מה שאת רואה זה אילוז', תודה, שלום.